עזוב את השליחות המגוחכת הזאת, משה. הייתי סלחן זמן רב מדי. יש לשים לזה קץ. לא, רמסס. זו ההתחלה בלבד. אבל משה, לא ראית מה קרה פה? הכהנים חזרו על מעשיך. לפרעו יש עדיין שליטה על חיינו. כן, אהרון, זה נכון, לפרעו יש עוצמה. הוא יכול לשלול מכם אוכל, בית, את חירותכם. הוא יכול לגזול את בניכם ובנותיכם. במילה אחת, פרעו יכול לקחת מכם את חייכם. אבל יש רק דבר אחד שאין בכוחו לגזול. האמונה. המאמין יזכה לראות את נפלאות אלוהיו. לגרום, זה כל מה שרציתי. וגם עכשיו, הלוואי שלא נבחרתי, כי שליח אלוהים בך ללחום, לא זה מה שרציתי. היה זה ביתי, כאבים ואיסורים כה מענים אותי בפנים. כי סובלים חפי מפשע, מהיקשות לבך. הרי אחי היית, למה תבקש לספוג מכות? אותי יכול אתה לסנוע, זה מה שרצית. אז את ליבי יקשיח, גם אם המחיר ימשיך עוד לעלות, בדעתי נחוש את עמך מכאן, לא.